כמה שזה יישמע הזוי, אנחנו יכולים ללמוד מהצמחים כל כך הרבה. אחד הדברים הוא עזרה, לבקש עזרה. אז אנחנו רואים פה צמח, את הפסיפלורה הזו, שהוא מבקש עזרה. הוא מחפש עם השלוחה הזאת, הוא מחפש עזרה, הוא כל הזמן בתנועה, הוא רוצה לגדול, הוא רוצה להיות כמו החברים שלו שכבר התחילו לטפס. החברים שלו שהם התחילו לטפס, הם נאחזו אחד בשני, תכף נראה את זה, הנה, הם נאחזו אחד בשני, ולאט לאט התחילו לטפס עד לאחיזה בגדר. אותו דבר זה, והם פחות או יותר באותו גודל. כל השתילי פסיפלורה האלה נזרעו ביחד באותו זמן, והם כמובן במצב שונה. אז זה מחפש, וזה גם הוא מחפש את העזרה. ותראו עציץ אחד שחושב שהוא לא צריך עזרה. הוא לא יגדל יותר מדי אם הוא לא יבקש עזרה. הוא לבד. בבקשה, הוא יותר קטן מכל צמח אחר כאן בגינה הזאת, בעדניות האלה בעצם, הוא הכי קטן.